השיעור יהיה בעזרת השם יתברך להצלחת כלל עם ישראל, ובפרט לאלירן בן תמר ואשתו נטלי בצירה, שיזכו בעזרת השם לזכות החפץ חיים לזרע חי וקיים מהרה. אחים יקרים, שיעור האחרון סיימנו בהלכה ז'. שם כתוב שצריך להיזהר בכבוד בית המדרש, וזה מצוות עשה ומקדשי תיראו, צריך שיהיה לנו מורה בבית המקדש, ובית המדרש ובתי כנסת של היום יש תלמידים של בית מקדש. לכן המצווה שלנו היא ומקדשי תיראו, ואף על פי שהתירו מתוך דוחק לאכול ולשתות בית המדרש לתלמידי חכמים, כיוון שלא יתבטלו מלימודם ויוכלו לחזור זריז לתלמוד וכו'. בכל מקום לדבר דיבורים אסורים אמרנו שאסור, ונראה לנו שאפשר גם להגיד שאם רואים שהתלמידי חכמים זה גורם האוכל בית המדרש לדיבורים אסורים, דברים כאלו ואחרים, אז בוודאי שגם לתלמידי חכמים יהיה אסור לאכול ולשתות בבית המדרש, והתקנה הזאת תהיה מבוטלת. הלכה אחרת, אחים יקרים, ואם על מי שמספר על לשון הרע או הרכילות, אם אני עכשיו מספרת על לשון הרע או הרכילות, אם זה שאני מספר עליו הוא זקן וגילהו בזה בפניו, עכשיו אני מבזה אותו בפנים שלו, יש כאלה שחושבים שזה לא לשון הרע כי זה בפנים שלו, טעות חמורה באדם. תראו את ההקדמה, שם דיברנו בזה. אפילו הוא זקן עם הארץ, עובר עוד על מצוות עשה של והדרת פני זקן. אפילו אם הוא עם הארץ אבל הוא זקן, אתה עובר על מצוות עשה של והדרת פני זקן. תגיד לי אבל שמה שאמרה התורה זקן זה חכם. אומר חפץ חיים, ואף שזקן דקרא של התורה של הפסוק היינו חכם, אמת, ההיא והדרת זה על והדרת פני זקן, המילה והדרת, אומר חפץ חיים, פירשו ריבותו לזרון דאסבה דלפניו למקאי. זאת אומרת שגם מי שגדול ממך תיתן לו כבוד, תחלוק לו כבוד, לא צריך שהוא יהיה דווקא חכם. ודאי שאם הוא חכם זה יותר חמור ויותר קשה, אבל לאו דווקא. שידור הוא כיבוד דברים, דיינו לדבר לו בדרך כבוד ועדנות, לא לזלזל. ובמקום שמגנהו בוודאי אינו מהדרו. אם אני עכשיו גולב ממישהו, אפשר להגיד שנתתי לו, עשית בדיוק דבר והיפוכו. אותו דבר פה, אומר חפץ חיים, מה עשית? אתה גינית אותו, זה היפוך של הידור, אתה לא מכבד אותו. וכן אם הוא חכם, אפילו אינו זקן, עובר גם כן על מצוות עשה זאת. שזקן דקרא היינו חכם, כדדרשינן זה שקנה חוכמה. זאת אומרת אחד צעיר אבל חכם, תלמיד חכם אבל צעיר, ואתה מבזה אותו, אתה עובר על והדרת פני זקן. אבל הוא לא זקן, אמת, מה הגדר של זקן? תורה אומרת שזקן זה אחד שקנה חוכמה, זה לא זקן אבל הוא קנה חוכמה, זה שודין של זקן, אז אתה עובר על מצוות והדרת פני זקן. ומה יהיה חבר'ה הדין? מה יהיה הדין אם עכשיו ביזיתי אחד שהוא גם זקן וגם תלמיד חכם? אז תראו מה אומר החפץ חיים, ולבד מה שכמה פעמים בא על ידי זה לאיסור החמור דמבזה תלמיד חכם שנכנס בזה בכלל אפיקורס על פי דין. קודם כל אומר החפץ חיים, דע לך, אתה מדבר על תלמיד חכם, מעבר לזה שאין תרופה למכתך, מעבר לזה לא דיברנו על זה, אתה נקרא אפיקורס על פי דין תורה. ההשלכות הן חמורות אחים יקרים, לא נעריך כי זה לא הזמן ולא המקום. ואם הוא זקן וגם חכם עובר על מצוות והדרת בכפליים. אתם שומעים אני מדבר איתכם? אתם שומעים אחים יקרים? זאת אומרת שאם האדם מדבר על אחד צעיר אבל הוא תלמיד חכם, סליחה, על תלמיד חכם שהוא מבוגר, הוא עובר על מצוות עשה, הוא עובר על מצוות עשה והדרת פני זקן פעמיים. מפחיד, מפחיד ביותר. הלכה ט'. ואם על מי שמספר הוא כהן, אם אני עכשיו מספר דברי לשון הרע על כהן וגינהו בזה בפניו, אני מבזה אותו עכשיו בפנים שלו, עובר גם כן על מצוות עשה וקידשתו. אני עובר על מצוות עשה של וקידשתו. מהי המצווה הזאת? מה הזהרה הזאת? אומר החפץ חיים שנצטווינו בזה לנהוג בהן כבוד הרבה.
צריך לנהוג בכהנים כבוד הרבה. הם לא ישראל, גם בישראל, אם בישראל אמרו קל וחומר, בלוי וכהן. וכיוון שמדבר עליו לשון הרע או רכילות, ומבזהו, בזה בוודאי אינו מכבדו ועובר. זאת אומרת שאם אני מדבר עליו לשון הרע עכשיו, או רכילות, ואני מבזה אותו, אז זה בוודאי אני לא מכבד אותו ואני עובר על מצוות עשה וקידשתו. ואם זה בבית המדרש אני עובר עוד ועוד ועוד. חבר'ה, תראו כמה עשין ולווין אפשר לעבור מדיבור אחד. וכל זה ממה נובע, חבר'ה הכי יקרים? ממה כל זה נובע? בפשטות נראה לי משנאת חינם. ברגע שאנחנו נדע לתקן את השנאת חינם, ממילא לא יהיה לך על מה לדבר. כי הרי שורש הדיבורים הלא טובים זה בא מתכונה של רוע. וכיוון שאתה לא אכפת לך מהחבר, אלא רק מעצמך, ואתה מתחפש פסול בחבר, אז ממילא אתה מגיע לדיבורים אסורים. לכן אומר הרבי מלובביץ', לאדם יש שני עיניים. למה שניים? אומר הרבי, אחד שהוא יראה את הטוב שבאחרים, ושתיים שיראה את הרע שבעצמו. לזה יש לו שתי עיניים לאדם. ויש אנשים שמחפשים רק את הרע שבאחרים, ובהם רק את הטוב. לכן בדיוק זה מתאים לחידוש של הפרשת שבוע, חידוש מדהים ביותר. פרשת ויגש כתוב שיוסף הצדיק, מלך מצרים, הוא נפגש עם בנימין. כתוב ויבק על צוואריו, שבנימין בכה על צווארי יוסף, שבנימין בכה על הצוואר של יוסף, ויוסף כתוב ויבק על צוואריו. תראו בלשון של התורה שם, תראו גם ברש"י, רש"י מביא את זה, שבנימין בכה על יוסף, על משכן שילה שעתיד להיחרב ולהיות במחיצתו של יוסף הצדיק. ויוסף הצדיק בכה על צוואריו. בנימין על צווארו, זה על צוואריו. על שתי מקדשות, שתי בתי מקדש שעתידים להיות בחלקת בנימין ולהיחרב. ונשאלת השאלה, אומרים המפרשים, למה לכאורה יוסף לא יבכה על שלו, על המשכן שלו שעתיד להיחרב ולהיות במחיצתו, ובנימין שיבכה על הבתי המקדש שאמורים להיות במחיצתו, שעתידים להיחרב? למה הוא בוכה על שלו והוא על שלו? אלא מסברים המפרשים, חכמי המוסר, שכיוון שהם ראו שהכל עתיד להיחרב מהשנאת חינם של המחירה של יוסף הצדיק, אז לכן הם רצו לעשות, הרי בית המקדש נחרב על שנאת חינם. ומאיפה נבעה שנאת חינם הזאת, אחים יקרים? השנאת חינם נבעה מהמחירה, זה התחיל מהמחירה של יוסף הצדיק, שם התחיל השנאה בפועל. אז הם רצו לעשות תיקון לזה, אז לכן הוא בכה על שלו והוא בכה על שלו, כי זה אהבת חינם. כשאני אכפת לי משל החבר, לא משלי, אז אני ממילא מתקן את השנאת חינם. לכן גם תראו שבגימטריה על צוואריו ועל צווארו, זה בכה על צוואריו והוא בכה על צווארו. תראו בגימטריה, תיקחו את הלשון של הפסוק בדיוק, תראו איך זה כתוב באותיות, ויצא לכם בגימטריה 820. 820 גימטריה ואהבת לרעך כמוך. אנחנו ברוך השם יהודים.
אנחנו מבינים איך לעשות טוב, לא כמו הגוי. הגוי לא מבין. הגוי מבין לא לעשות רע. אבל לעשות טוב זה קשה לו. זאת אומרת שכל הקיום, אחים יקרים, של ההלכות האלו שאנחנו לומדים, הלכה למעשה, אם אין לנו ואהבת לרעך כמוך, אם אין לנו אהבת חינם, אנחנו בחיים לא נצטרך לשמור את זה. אנחנו ניפול בזה חופשי. אז צריך להתחזק באהבת חינם. רק רגע. רגע, אחים יקרים. אומר הבאר מים חיים למטה. זו לשון הרמב"ם. דיבור המתחיל חרב, ואם על מי וכולי דה וקידשתו. שאם הוא מדבר על הכהן, אמרנו עובר על מצוות עשה של וקידשתו. אומר החפץ חיים שזו לשון הרמב"ם בפרק ד' מהלכות כלי המקדש הלכה א', ומצוות עשה להבדיל הכהנים ולקדשם. זאת אומרת צריך להבדיל אותם משאר העם ולקדש אותם וכולי. וחייב כל אדם מישראל לנהוג בהן כבוד הרבה. כל אחד מישראל מצווה לנהוג בכהנים מנהג כבוד הרבה, ולהקדים אותם לכל דבר שבקדושה, לפתוח בתורה מעול ראשון בתורה, כהן לוי אחר כך ישראל וכולי. וכיוצא בזה כתב הרמב"ם בספר המצוות שלו במצווה ל"ב, עיין שם. וכן נפסק בחושן משפט בסימן תכ. דהמבייש לכהן בושתו מרובה משל ישראל. זאת אומרת שהרבה יותר קשה, זה כמו להבדיל שתגידו לי מה יותר קשה, סתם ישראל להלבין או יתום ואלמנה? יתום ואלמנה, כי זה קרא מפורש, יתום ואלמנה לא תענון. אותו דבר פה בכהן וקידשתו, התורה מצווה אותך באופן נפרד משאר בני אדם, אז לכן זה חמור יותר, לא כמו בשאר ישראל. רק רגע. הלכה י', ואם הוא אחיו הגדול או בעל אמו, אמא שלו התחתנה בשנית, זה הבעל שלה, זאת אומרת אביו החורג, או אשת אביו, אמו החורגת, עובר גם כן על מצוות עשה דכיבוד, על מצווה של כיבוד, שון כבוד. דאיתרבו מריבויה דבעת. אומר החפץ חיים, זה עובר על איסור של כיבוד, שהם התרבו מהריבוי ועת. איזה ועת? כדאמרינן בכתובות דף ק"ג. שם התורה מביאה את הפסוק ועת היא עושה ריבוי על אשת אביו, על בעל אמו וכו'. בכל שכן אם חס ושלום על אביו ואמו ממש, בוודאי עובר על מצוות עשה של כיבוד אב ואם. מלבד כל זה עובר גם כן על ארור מקלה אביו ואמו, השם ישמרנו. ארור מקלה אביו ואמו, השם ישמור ויציל. זה כל האלו שמקללים את ההורים שלהם ולא שמים לב איזה שטויות ואיזה קשקושים ואיזה הבלים מוציאים מהפה שלהם, שהם מקללים את ההורים שלהם. השם ישמור, זה רק החינוך של בחוץ, חבר'ה. אצלנו אין את החינוך הזה, ברוך הוא ברוך שמו.
אז אמרנו שלומדים מהריבוי של ואת, אנחנו למדים שמדובר גם על בעל אמו או אשת אביו או אחיו הגדול. כתוב כבד את אביך ואת אמך. היה יכול להגיד כבד את אביך ואמך, למה צריך ואת? אז לומדים ריבוי של אח גדול או בעל אמו או אשת אביו. הלכה יוד א', ועל כולם עובר עוד על מצוות עשה, דעת השם אלוקיך תירא. אנשים שכחו את זה. את הקדוש ברוך הוא, מי שכח שהוא מצייר? מי זוכר שהוא מצייר פה? מי זוכר שהוא אסר את זה? הרי הוא נותן לך חיים, הוא נותן לך איברים, הוא נותן לך הכל. אתה לוקח את זה ואתה עושה נגד השם יתברך. אחד נותן לך כסף, אתה הולך קונה לו רעל. שהוזהרנו בזה לרום מלפני השם יתברך כל ימי חיינו. זה דאורייתא לראות הקדוש ברוך הוא, לראות השם זה דאורייתא. אז הוזהרנו בזה לרום מלפני השם יתברך כל ימי חיינו. ובבוא מעשה לידינו התחייבנו להעיר את רוחנו באותו הפרק, שהקדוש ברוך הוא משגיח בכל מעשה בני אדם וישיב להם נקמה. אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, להשם זה הנקמות. ובוודאי מי שמפקיר את נפשו לעוון החמור הזה של לשון הרע ורכילות, ביטל עשה זו. זאת אומרת, אחים יקרים, אם אנחנו נשים את הכלל שיביתי השם לנגדי תמיד, כמו שפותח המשנה ברורה באור החיים, שיביתי השם לנגדי תמיד זה כלל הגדול, זה כלל גדול במעלות הצדיקים והחסידים. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, תמיד צריך לשים את הקדוש ברוך הוא לנגד עינינו, וממילא האדם לא יבוא לידי עבירה ולא לידי חטא. כי אם מישהו בא לדבר איתך, לפני הכל תחשוב על כבוד השם. ממילא אם תחשוב על כבוד השם, אתה לא תעבור על שום דבר. שהקדוש ברוך הוא משגיח בכל מעשה בני אדם וישיב להם נקם. תחשוב, בונה, השם יתברך מצוי בכל העולם, מלוא כל הארץ כבודו מלא עולם. אז אתה צריך להבין שברגע שאתה תדבר, הקדוש ברוך הוא משגיח והוא ישיב נקם. מי שמדבר ידברו עליו, מי שמדבר יענש. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא מעניש, מעשה טוב תקבל שכר, מעשה רע תקבל עונש. חביבי, אין הנחות. גם אם תהיה הבן של משה רבנו, אין הנחות. אז ממילא כשאתה תשים את הכלל הזה לנגד עיניך, שיביתי השם לנגדי תמיד, שזה כלל גדול בתורה וכולי ומעלות הצדיקים והחסידים, אז ממילא אתה לא תבוא לשום עבירה. שתמיד שידברו, מה? הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. תמיד הקדוש ברוך הוא זה יהיה לנגד עיניך. זה יראת שמיים, חבר'ה, זה קניינים של יראת שמיים. אבל אם אנחנו תמיד נגיד איפה, מתי נגיע, זה, אז ממילא בחיים אנחנו נזכה באמת להגיע על זה. תמיד צריך לשאוף, לא משנה איפה אתה, מי אתה, איפה אתה עומד, תמיד צריך לשאוף, ובסוף אנחנו נגיע לזה. כמו שראינו במדרש רבה, פרשת נשוא כמדומני בהקדמה, הקראנו ולמדנו את זה, שאם יגעת בדבריהם הרבה, אז אמרנו שהקדוש ברוך הוא עוזר. הנה, אמרנו שהקדוש ברוך הוא מסיר את היצר ממך, בוא נראה. והנה מה שהוא בא במדרש רבה, פרשת נשוא, וזו לשון המדרש, אם יגעת הרבה בדבריהם, הקדוש ברוך הוא מסיר יצר הרע ממך. הקדוש ברוך הוא מסיר את היצר הרע ממך.
מה, לא טוב? יש לך יותר טוב מזה? שאל אחרת. יש לך יותר טוב מזה? אין לך, נכון? אז השם יתברך אומר לך, אתה תתאמץ, תזיע, תתייגע בדברי חז"ל, ואני אסיר את היצר ממך. אז אנחנו רואים, השתבח ויתעלה שמו לעד, שלא בשמיים היא. אם אנחנו באמת נשתדל, ובאמת אנחנו נקפיד ונלמד, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. כי הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. הקדוש ברוך הוא חפץ לעזור לנו, שנזכה להגיע לשלמות האמיתית, לא להכשילנו. זה יהיה רצון שנזכה לשמור פינו ולשוננו, ונזכה לגדל את שמו יתברך בעולם, ולפאר ולרומם אותו, ונזכה לביאת משיח צדקנו, שיגיע במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.